כשהגענו למקום ראינו בצד הכביש רכב מרוק לאחר שהתנגש בעץ. בכיסא הנהג ישב גבר כבן 30, מחוסר הכרה עם חבלה רב-מערכתית. הוא היה ללא סימני חיים ונאלץ לקבוע את מותו. אישה כבת 30 שישבה לצד הנהג התהלכה בזירה, יצאה עצמאית מהרכב. היא הייתה עם חבלות בבטן, בגפיים ובראש. הענקנו לה סיוע רפואי ופינינו אותה לבית החולים.